אנחנו הלכנו ובדקנו, מינה צמח ומנו גבע ממכון מדגם ערכו לנו סקר מי המנצחים והמפסידים של העימות הזה, בשיתוף עם iPanel. הסקר נערך מיד בסיום השידור של העימות. הנה התוצאות. שאלנו מי המנצח בעימות, אלו התוצאות. 31% חושבים שאף אחד מהמשתתפים לא ניצח. 25% סבורים שבנט, אחר כך כחלון עם 10%, לפיד 10%, ליברמן, איימן עודה 5%, ואחרונים אלי ישי וזהבה גלאון 2 ו3%. אגב, בקרב הנשאלים הערבים, 59% מהנשאלים השיבו שאיימן עודה ניצח. הנה מי שהצופים חשבו שהפסיד בעימות, 19% חושבים שאף אחד לא הפסיד, 15% חושבים שזהבה גלאון הפסידה, אחר כך אריה דרעי, אחר כך יאיר לפיד, ובסוף הרשימה, המפסידים הגדולים של העימות הזה, נפתלי בנט ומשה כחלון, כמובן זה גם מוטה פוליטית לגבי הדעה הפוליטית של המצביע. בכל מקרה, בקרב הציבור הערבי, 51% אמרו שליברמן הוא המפסיד העיקרי בעימות. עוד שאלה אחת שאלנו, לגבי ההחלטה של נתניהו והרצוג לא להשתתף בעימות. זה הסקר, 57% מהנשאלים השיבו שהשניים טעו בהחלטה כשלא הגיעו לעימות. שליש חושבים שהם צדקו בהחלטה הזו. רינה מצליח, ראינו מה הציבור חושב. כן, נכון. אז אני רוצה להגיד שממה שהבנתי היום מאנשיו של נתניהו, סיכויים שיהיה עימות בין הרצוג לבין נתניהו הם גדולים. אבל, וזה כאן מתחבר לדברים ששמענו מאמנון קודם, אומרים לנו אנשים סביב נתניהו עכשיו במצוקה. אם הוא היה צריך להחליט עכשיו, הוא היה הולך על עימות, כי הוא יכול רק להרוויח מזה. אגב, גם הרצוג יכול להרוויח מזה. אבל הוא יחליט רק אחרי שהוא יחזור מוושינגטון, כי הוא מקווה לחזור מוושינגטון עם מנדטים, ואז הוא לא יצטרך את העימות הזה אם למישהו הייתה תהייה עד כמה הנסיעה הזאת פוליטית.